אני אומר את זה קבל עם ועדה פה. אם מישהו נפגע ממני אי פעם ממשהו שאמרתי, אני מבקש סליחה. אני מתנצל. אף פעם לא התכוונתי לפגוע באף אחד. אף פעם לא התכוונתי לפגוע במישהו. יכול להיות שהם מהריתך, מהשיעור. אולי אנשים נפגעו ממה שאמרתי, אולי הבינו לא נכון את מה שאמרתי. אני מישהו מדבר על חרדים, אני הראשון שתוקף אותו ולא רואה אותו ממטר. ומעלה אותו על שיפוד חם ועוד שיפוד קפקזי. אני לא נותן שידברו על הציבור שמנו אני בא. אבל כן, אני לא חוזר בי מדבר אחד. אני לא מקבל שהציבור הזה שמנו אני בא יחלל שם שמיים. יירק על חיילים, יקרא לבחורה לא צנועה שיקצה, שילחלך על כל אלים אחרים, שיתנהג במקום בן אדם כמו קוף שיורד על אחרים, שצוחק על אחרים, שמתבדח על אחרים, שמזלזל בבעלי תשובה. אני לעולם לא אתנצל על זה, אני לא חוזר בי על זה, אני לא מקבל את זה. אבל יש אנשים רשעים, ארורים, שלוקחים שעה וחצי שיעור, ולוקחים שתי דקות ועשרים וחותכים את מה שהם רוצים לחתוך כדי להפיל אותך כי הם מקנים בך. רשעים ארורים, אין להם מכילה. אי אפשר למחול אנשים כאלה, אפילו רמב״ם אומר שאי אפשר למחול אנשים כאלה. ומי שאוכל את זה, שיוכל את זה. מי שמכיר אותי יודע שאני מנסה בכל כוחי, בלי להתבייש, בלי לחשוב שזה מילה גסה או מרחיקה. אני אומר את זה בריש גלי. יש כאלה שאומרים, אני באתי לקרב. אני לא בא לקרב. אני בא להחזיר בתשובה. אני בא לחזור בתשובה. אני אומר את זה מתוך גאווה, כי יש דבר שרק את זה השם רוצה. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, הרוצה בתשובה, קוראים את זה כל יום בתפילת 18. הוא לא רוצה שרק נתקרב. להתקרב זה טוב, אבל צריך להתקרב עד שחוזרים בתשובה, עד שנהיים בעלי תשובה. למדנו את זה היום. אז באמת, אם מישהו הבין אותי לא נכון, מישהו ראה סרטון שנראה אפילו אנטישמי, כי אני בא מעולם הזה, אני לומד בכולל. אני יש לי כל שנים למד שם מברכים. אני בעצמי נוהג איתם במנהג של דרך ארץ קדמה לתורה. להיות בן אדם, לקדש שם שמיים. יש לך כיפה על הראש. אז לקחת אותי ולעשות אותי שאמרתי דברים מסוימים ולהוציא מהקשרם, זה רישות שאין כדוגמתה. והתשלום שהם ישלמו משמיים, אני לא מקנה בהם. אני רק אומר לכם דבר אחד. אם אתם רוצים להיות חרדים אמיתיים או להיות עם כיפה על הראש, לפני שאתה שם כיפה, תהיה בן אדם. אני לא חוזר בי. כי אם יש לך כיפה ואתה לא בן אדם, אתה מקלל, אתה מבזה, אתה משפיל, אתה דורס, אתה מזלזל באחרים, אתה צוחק על אחרים. היום בן אדם מתקשר אליי בוכה. כמה טלפונים טובים קיבלתי ואנשים אמרו לי, תודה רבה על השיעור הזה. הלוואי כל אחד ישמע את השיעור הזה. סוף סוף מישהו מבפנים אמר את האמת. להיות חרדי זה הדבר, הגאווה הכי גדולה בעולם. אבל בתנאי שהוא חרדי באמת. והסברתי שחרדי באמת בשיעור המלא זה אחד שאוהב את השם, אוהב את המצוות, אוהב את עם ישראל, ואוהב לעשות טוב לאחרים ולא מזלזל בהם ומקנית אותם ומשפיל אותם ודורס אותם ומלבין פניהם על שניסו לדרוש איזו דרשה. וקצת היה נראה שהוא דורש קבלה. אז לקרוא לו משוגע. אני נמצא מבפנים. רב העיר אצלנו, נלחמו בו להפיל אותו. המציאו עליו המצאות, ואני מטורף על הרב שלנו. אני מכור לרב שלנו, אני מבוטל לרב ישראל ביטון. במיוחד בימים האלה של השמונה שנים, שאני מתעסק בזיכוי הרבים. אולי לפני זה שחזרתי בתשובה, גם אני הייתי לא... גם היום אני כל יום חוזר בתשובה. אבל כשראיתי מה עושים לרב ישראל, מי עושה? אנשים עם כיפה וזקן שחור לבן. בועז ביטון אצלנו בחדרה, בן אדם, רבי יצחק. אין אחד שהוא סירב לעזור לו. הבן של אמרה דאטרה, האבא של הרב ישראל, שהרב ישראל אמרו, רב העיר. איזה משפטים אומרים על רבי בועז הצדיק? צדיק, השם עדי, יל מתוק מדבש. איזה מילים שמעתי עליו, איזה המצאות, איזה סיפורים, איזה הכפשות, על מה? על דבר שנקרא מפלגה. מה זה מפלגה? מלשון פילוג. קראו אותו, ביזו אותו, מה לא עשו לו? מי עשה לו את זה? שחור לבן. אנשים שיושבים בכולל בבוקר. זה לא בושה? אנשים אומרים לי, איך אמרת שבשואה היו חרדים? ברור, מה? לא אמרתי רק חרדים. אמרתי בשואה היו 30-40% חרדים. ולא אני אמרתי, גדולי עולם בתורה אמרו. גדולי עולם אמרו. שלמה הייתה שואה?
כי לא היה כבוד אחד לשני. כי בבתי כנסת דיברו, זלזלו, לא אני אמרתי. אז בגלל שאני אמרתי ומחפשים אותי ורוצים לגמור אותי, ומחפשים להפיל אותי בכל דרך, איזה שמועות לא שמעתי. אבא שלי לפני שנה נכנס לאיזה מכולת, אמרו לו, משתתף בצערך, מה קרה, איך רונה נפטר? אבא שלי בן אדם חזק, כמעט קיבל דום לב. איזה שמועה לא שמעתי על עצמי כבר, איזה... מה לא אמרו עליי, אמיר, אני כבר שמעתי על עצמי הכל. מה אני פעמים בהביתה, לילדים, אני בא, תגידו, היום שמעתי עוד משהו. אתם חייבים לשמוע מה שמעתי עליי, לא ידעתי שאני כזה או ש... מה לא שמעתי, השתבח שמו לעד, ואני אומר, בסדר. אני לא חוזר בי מהדברים שאמרתי. אני חוזר בי בדבר אחד, שאם מישהו הבין לא נכון, או שהיה נשמע משתלח על ציב... חס ושלום. רבותיי חרדים, ילדיי חרדים, אני לומד בכולל, אני, יש לי אברכים, אני לומד חברות אותי עם בחורי ישיבה וכוללים, אני נלחם בכל מערכת בחירות ולפניה, לתמוך בחברי כנסת חרדים או מפלגות חרדיות. אני נלחם לשלוח את הילדים לתלמודי תורה, לישיבות, לבתי כנסת, ולא לבתי בושת, שזה כל מקום היום אחר לצערי כמעט. אז לבוא, לקחת סרט, דבר כזה ולפרק אותי, בסדר, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא מדי כנגד ינהג איתם. יש איזה אדמור בארץ שאמר שאסון מירון היה בעקבות שאנחנו בציבור החרדי כל הזמן עושים אחד את השני דוחפים. כך הוא אמר, אדמור אחד, אנחנו דוחפים אחד את השני. אנחנו דוחפים אחד את השני, לכן שם הגענו למצב שדחפנו אחד את השני ודרכנו אחד את השני. הוא אומר, אנחנו עושים את זה בפועל גם. אז שאני אמרתי, מה זה אסון מירון הזה, אז עשו אותי אנטישמי. כאילו יותר גרוע מליברמן, חס שלום, כאילו אתה, זה בושה וחרפה, ציבור שאתה מגן עליהם, ציבור שאתה בא מהם, ציבור שאתה אוהב אותם, ציבור שאתה נאמן לו, ציבור שאתה נותן לו את החיים שלך, ציבור שאתה גאה שאתה ממנו. אתה פשוט רוצה לחזק אנשים שבאים אומרים לי, ראית איך הוא התנהג, ראית איך תפסו אותו, ראית מה אמרו לה, ראית מה עושה, ראית החייל, תלו בובה של חייל. אז באתי ואמרתי שאני לא מקבל התנהגות כזאת ואני לא חוזר בי. חרדי שעושה מעשים לא כדרך ארץ ולא ערכיים ולא מוסריים, הוא לא חרדי. פשוט. מה זה חרדי? חרדי דבר השם. השם מרשה שתבזה? השם מרשה שתעשה דברים, תדרך על אחרים? השם מרשה שתלכלך אחד על השני? השם בז לאחד כמוך. השם מרשה שתהיה גאוותן? יוסף איבד 10 שנים מהחיים שלו. על שהיה לו שררה לאחים. היה צריך להיות 5 בן 4 שחיו 120 שנה. לא זכה לחיות 120, הורידו לו 10 ל-110. אז אתה בא וקצת רוצה להעיר את זה, שלהיות חרדי זה זכות גדולה, רק שנהיה כאלה. אז הם מנסים לרמוס אותך, וזה בסדר, מקבל את זה באהבה, והם יקבלו בקרוב, גם מהשם באהבה גדולה את מה שיקבלו, אני מאמין. אבל אני שוב חוזר בי, אם מישהו הבין לא נכון, שמע את זה באוזן לא נכונה, אני באמת מתנצל. ואם מישהו מכיר אותי, למי שמכיר אותי, את הלב שלי, את הרונן האמיתי שבי, אני אוהב כל יהודי ויהודי. בין חוטא הכי גדול, בין עבריין הכי גדול, לבין שוטר סמוי ושוטר בכיר, ובין צדיק ענק. אני סוגד לחרדים וצדיקים. אני תופס מאברכים ולומדי ישיבה. אבל בתנאי אחד, שילמדו לשמה, שיעשו קידוש השם, שיכבדו בני אדם. אתה שומע? ישיבות שרבים אחד עם השני, מרביצים לרב. היום קראתי כתבה, רב משוטט בדם. הרביצו לו מכות רצח. מי? מי ישיבה אחרת? אומרת הישיבה, לא אפילו נכנסתי לתוך זה. עכשיו אנשים רחוקים רואים את זה, אומרים לך, מה אומרים לך? זה תורה? זו דת? מי צריך אותה? אני לא מתנהג ככה. חילול השם. אז אתה בא, מדבר על זה בשיעור, ואז לוקחים 2:20 מרושעים, שהוציאו אותך אנטישמי, מוזיקה ותמונות כאלה, אני נבלתי. אבל בסדר, השתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא, ימחה שמם מעל האדמה הזו במהרה, אמן.